היי, אני קרן דניאלי, אימא לשלוש בנות, ואני צלמת מקצועית. אני מתמחה בהפקת בוק בת מצווה אחר, אלטרנטיבי. כזה שבאמת מכבד את הרגע המיוחד. הפרידה מעולם הילדות והמעבר לעולם הנעורים. על מנת לייצר יום צילומי מושלם, אני ערוכה באוטפיט מיוחדים, בגדים יפים ונכונים לרגע הזה שיתאימו לכל ילדה. אנחנו יוצאות ביחד לטבע וללוקיישנים אחרים, ואני משתדלת לשמור על חוויה שמעצימה את בת המצווה כילדה, נערה, אישה ואדם. לייצר עבורה חוויה בליווי אישי ואוהב לשער שהיא עוברת בו כרגע. אשמח לפגוש אתכם ואת הילדה שלכם ליום צילום כזה.